אדוני, מעון אתה היית לנו בדור ודור. בטרם הרים יולדו, ותחולל ארץ ותבל, ומעולם עד עולם אתה אל. תשב אנוש עד דקה, ותאמר שובו בני אדם. כי אלף שנים בעיניך כיום אתמול, כי יעבור ואשמורה בלילה. זרמתם שינה יהיו, בבוקר כחציר יחלוף. בבוקר יציץ וחלף, לערב ימולל ויבש. כי חלינו באפיך ובחמתך נבהלנו, שטה אבונותינו לנגדך, עלומנו למאור פניך. כי כל ימינו פנו בעברתך, כילינו שננו כמו הגה. ימי שנותינו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה. ורהבם עמל ואבן, כי גז חיש ונעופה.